אני מספר לכם, זה פעם, מי יודע כמה, לפני, לא זוכר כמה שנים זה היה, אולי 15 שנה. רב הכותל, הרב רבינוביץ' כמדומני. הוא בא, רואה שם, ביד הכותל, יש את הצפרדע הגדולה, אתם יודעים, המחולה של האשפה. רואה מפנים עשרות זוגות של תפילים בזבל. תפילים באשפה, ולא אחד. הולך כאן, חרבה זה! לא יודעים. מישהו אמר לו, שמע הרב, נראה לי, כרגע ראיתי פה איזה בית ספר, הגיעו עם המנהל שלהם, עשו מסיבת בר מצווה כיתתית, נראה לי שזה התפילין שלהם. הרב חיפש אותם, מצא אותו. אדוני המנהל, מה זה? זה שלכם? כן. כן. אמרו, זה עוזב. מה זאת אומרת? גמרנו את הטקס, שמו תפילין, הצטלמו ליד הכותל, וזהו, זרקנו. הבנת? התפילין זה להצטלם ליד הכותל, נגמר, נפח. חד פעמי. מה אני אגיד לכם? כמה שיגרו אותנו וכמה שיקרו אותנו ולאן הובילו את העם הזה? לאן? המכוח הליצנות. ליצנות רבותיי, אל תחשבו שליצנות זה אחד שמספר בדיחה. לא. ליצנות זה לוקח משהו רציני ועושה ממנו צחוק. ולאו דווקא אפילו שאני צוחק. נו, באמת, זה ליצנות. נראה לך, לא, עזב אתך, מחיית דין, זה ליצנות. מה זה שליצנות צריך לעשות? לא. ליצנות יכולה לעבור בשיא הרצינות, וזה ליצנות. תחו דוגמה. הגיעו לארץ ישראל, מתימן, מפרס, ממרוקו, מאלג'יר, מטוניס, מעיראק, מאיפה לא? כל קצוות תבל הגיעו לארץ ישראל. איך תימני הגיע לארץ? קודש קודשי. מה עשו? התייחסו לקיבוצים. מה אמרו להם? חבר'ה, מה, איפה התורה, איפה זה? הוא אומר, לא, פה זה ארץ ישראל, נראה לכם שפה צריך קיים את זבון? פה עצם הקדושה שאתם בארץ לא צריך כלום. לא צריך שמור שבת, לא כלום. ליצנות. נראה לכם, זה דברים של פעם, זה ישן, אנחנו נאורים, אנחנו מתקדמים, זה... עפר לפיהם, מה אתם עשיתם? והם הצליחו במבחן התוצאה, תגידו לי אתם. באמת נהיה פה דור מיוחד, מסודר, אחרי הקיבוצים האלה, באמת גדל פה דור מצליח. איזה גירושים, כמה בתוך, כמה נמצאים בכלא, איך נראים הבחורים ברחובות, איך נראות הבנות, כמה התאבדויות, כמה הפלות, כמה, מה זה, מה הולך כאן, מטורף. לכאורה, היה צריך להיות הכי טוב, בואי נהל חוקים, אין כללים, אני עושה מה בא לי, מתי שבא לי, ואיך שבא לי. אני הולך לים מתי שאני רוצה, שבת, לא שבת, כיפור, מה אין כלום? אדון לגורלו,